כן, אחרי הפסקה קצרה שהיינו בפגרה קצרה, יום העצמאות, יום שמחתנו, ועכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לשיעורים שלנו תמידים כסדרם, ואנחנו בעניין המהלך שהנשמה עוברת. דיברנו כבר באריכות גדולה על כל מה שקורה לפני המיטה, שעת הפטירה, שעה מאוד מאוד גורלית כשבן אדם נפטר, והזכרנו את כל הדינים שחל עליו, ואחר כך דיברנו, אחדנו שלושה שיעורים על עניין חיבוט הקבר, ודיברנו בעניין שלושת ימי החושך, שהנשמה עוברת מיד בשלושה ימים ראשונים, מיד בצאת הפטירה, שזה עיקר הדינים על האדם. הדינים הכי קשים, תקנו שבעה דינים, אבל לא סתם חז"ל אומרים שלושה ימים לבכי, ולמה לא שבעה? שלושה ימים לבכי, שבעה להספד, שלושים לתספורת, אומרת הגמרא מסכת מועד קטן כ"ז, אמר הקדוש ברוך הוא, אין אתם מרחמים עליו יותר ממני. למה דווקא שלושה ימים לבכי ולא שבעה ימים? הרי דינים יש כל השנה כולה. אז מן הסתם אפשר לבכות כל השנה כולה, אבל שבעה ימים ראשונים כן אפשר לבכות, ואף על פי כן חז"ל קצבו שלושה ימים לבכי, לרמוד שאלה השלושה ימים הכי קשים, שהנשמה עוברת בהרבה, בחושך ואפלה, עם הרבה מלאכי חבלה, וכל המלאכי חבלה בדמויות של כל מיני חיות רעות, הכל לפי היצר הרע. לפעמים יצר הרע בא לו בדמות דוב, כמו שכתוב אצל יוסף הצדיק, אשת פוטיפר, התגרתה פה כמו דוב, מגרע אני את הדוב בך, אביך יושב אבל בכנען ואתה מסלסל בשערך ומשפשף בעיניך, אני מגרה בך את הדוב. וכי האשת פוטיפר שמנה הייתה כמו דוב, איזה מגרה בך את הדוב? אלא לפעמים יצר הרע נמשל לדוב, לפעמים נמשל לנחש עד הדרך, לפעמים נמשל לשועל, וכל החיות הטורפות כותב הזוהר שהיצר הרע נמשל. כל החיות האלה, כל פעם, כל דמות משתנה בהתאם לבירורים שיש באותה שעה, בהתאם ליצר הרע שהוא משך עליו, או יצר הרע שהתגרה בו והוא לא אשם, כל המציאויות, כל ההשתנויות האלה, הכל משנה את המלאך הבלה שנוצר. שלא תחשבו שכל המלאכי חבלה דומים וזהים, הם בוודאי לא זהים. הכל משתנה לפי הזמן, לפי העניין, לפי היצר הרע, לפי ערך הנשמה, לפי חומרת העוון, לפי ערך החוטא, הכל משתנה, וכל הצבא הזה של המלאכי חבלה הם אלה שהוא יפגוש אותם בשלושת ימי החושך, והם ירצו כמובן לעשות פה שמות ושפטים. השלושה ימים הראשונים אלה השלושה ימים הכי קשים. אחר כך דיברנו על זה שאם הוא באמת זכה, אז הוא זוכה ויש מראים לו את הדרך האמת, דרך המלך, וסולל שבילים בזכות השביל שהוא עשה על ידי התורה והמצוות. השלב הבא בכל המערכת הזאת כמובן הוא מערת המכפלה. אז אגיד לכם את האמת, אני עובד קשה מאוד כדי לברר מה השלבים, לא פשוט, והרבה פעמים אנחנו מוצאים לכאורה סתירות בזוהר, וכמובן שאין סתירה, תורת השם תמימה משיבת נפש, התורה ישרה, התורה תמימה, אבל לפעמים חסר לנו חלקים בפאזל לחבר את כל הפאזל, אז גם שאני משתדל לאמץ את כל הכוחות והכישרונות שהשם נתן לנו בחסדיו הרבים, ולנסות לחבר איזה זוהר מהתיקונים, עם איזה זוהר חדש, עם איזה זוהר בשלח, ולנסות לחבר, לעשות איזה תמונה, כי אנחנו לא מוצאים שהזוהר נתן תמונה. דיבר פה קצת, שם קצת, פה קצת, ואתה צריך לחבר את הכל. לפעמים לא תמיד מתחבר טוב. אז אנחנו כן מוצאים ששלושה ימים ראשונים הוא סובל את אותו עניין של ימי החושך, ואנחנו כן מוצאים שמיד איך שהוא יוצא מהגוף הוא נמשך למערת המכפלה. אז אולי צריך לומר שהוא נמשך למערת המכפלה, והיה וזכה נכנס בה, ולא נכנס בה, אז עובר את השלושה ימים הראשונים. אבל זה תמוע מעיקרה, כי סוף סוף משמע שכולם יסבלו את השלושה ימים הראשונים האלה. אז אולי צריך לחלק ולומר, אני מילי לרוח, אני מילי לנשמה. ואני נימי לי לנפש, מה שאנחנו אומרים שהנפש סובלת את צער חיבוט הקבר עד שיתבלע הגוף, איך? אבל לא אמרת שלושה ימים ראשונים הוא הולך בחושך, ואחרי זה עכשיו אתה בא לספר לי שהוא הולך למערת המכפלה? אז כנראה צריך לחלק שיש הבדל בין נפש שנשארת על הקבר, בין רוח שהולכת בחושך, בין נשמה שהולכת למערת המכפלה, או כל מיני חילוקים כאלה שלא ידעתי לחלקם, כי אני לא יכול לבוא ולהגיד לכם, וגם בספר, כמובן שדבן צריך לשים לב מה הוא מוציא מהפה שלו, בשיעורים שלו, שהכל יהיה מדויק באמת, כי אחר כך אתה מאכיל את התלמידים בטעויות שישאר להם לדורות עולם, אם על הלכה אמרו ככה, אז כל שכן על קבלה, שצריך להיזהר מה שלא שמע מרבו, שאין לו הקדמה מוסמכת, שבוודאי הוא לא יכול להוציא את זה מהפה. על הלכה חז"ל אומרים, רבים חללים מפילה ועצומים כל הרוגיה, למדה הגמרא סוטה כ"א, רבים חללים מפילה זה שלא יודע,
יודע ואומר, עצומים כל הרוגיה זה שאומר ולא יודע. אז צריך להיזהר, אם אתה יודע את ההלכה כמו אחותך שאסורה לך דף למד עמוד א' קידושין, אמור. אם אתה לא יודע, אז תשתוק. וכל שכן בקבלה שהזוהר מחמיר מאוד למי שממציא דברים מדעתו. ולכן אנחנו לומדים ככה קצת פה, קצת פה, קצת פה, איך החיבור האמיתי, מה באמת קורה, הסדר האמיתי של הדברים, איך כתב הרמב״ם בסוף הלכות מלאכים, ואין אנחנו יודעים איך יקרה עד שיקרה. והרמב״ם שם כמובן הוא מדבר על עניין, מה זה? אז בבקשה, לסדר את המכשירים, של מי זה? ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הנה זהו. לא עזר. טוב, אין לי מושג של מי. אז צריך תבדקו מה זה וזהו. טוב, בכל מקרה רבותיי, אז כנראה שצריך לחלק בין נפש, רוח, נשמה, זה כנראה החילוק. אז קודם כל עכשיו אנחנו עוברים למערת המכפלה, אולי הפשט הוא שאחרי מערת המכפלה הוא סובל את שלושת ימי החושך, אולי הכוונה אחרי שלושת ימי החושך הוא הולך למערת המכפלה, לא יודע. אני לא יודע. גם בספר אני כתבתי אחד אחרי השני, מה באמת קורה? אני מאמין ש-soon or later everyone will figure it out. כל אחד ידע, soon or later, מוקדם או מאוחר. עדיף מאוחר מאשר מוקדם. אבל בסוף כל אחד ידע. אני מקווה שכולם פה יחיו עד 120, אבל אם חס ושלום, אז תבואו בחלום, תגידו לי, כדי שאני אדע לסדר את זה בספר, לפחות, כן, לפני שיחתם הספר, שנדע מה קורה. בכל מקרה, רבותיי, מה שאנחנו מוצאים מכאן, שיש את מערת המכפלה אחרי שבעת ימי האבלות, הנשמה שטה ופורחת, ונמשכת לשם בעצמה ובעל כורחה. אף אחד לא יודע את הדרך למערת המכפלה, אם אין navigation, אם אין ways, אם אין, הוא לא יודע את הדרך, ולכן הוא נמשך לשם ומתמגנט לשם לבד כמו זרם של מים שלוקח אותו לשם. אם הוא זוכה הוא נכנס בתוך מערת המכפלה ויושב שם זמן קצוב. אז אתם רואים שקודם כל לפי הזוהר הוא צריך לשבת שם זמן קצוב, אז איך אמרת שלושה ימים? אז אולי אחרי שלושה ימים הוא נמשך למערת המכפלה, אולי. ואם לא זכה, אז הנשמה נדחית, סוגרים לה את השערים של מערת המכפלה, והיא יוצאת, ואנחנו נדבר בהמשך מה היא עושה, אותה נשמה שלא נכנסה למערת המכפלה. כל המקור הזה זה זוהר, זוהר ויחיד אף רשיות את עמוד א', כאן הבתר שבעה יומין גופה וכמה דאבה. אחרי שבעה ימים הגוף נשאר בקבר, כמו שהוא נשאר, הוא נשמתה אלתה לדוכתה. אז אי אפשר מפה לדייק, הנה אתה רואה את הנשמה, כי כבר הסברתי הרבה פעמים שנפש, רוח, נשמה, אלה מושגים מתחלפים בחזל, וקשה מכאן לדקדק. ונשמתה אלתה לדוכתה עולה למקומה. איך זה הולך? עכשיו הוא מסדר את סדר העלייתה של הנשמה. אלת למערת דקפלתה, הולכת אצל מערת המכפלה, חמת מה דחמת אל לאן דאילת. רואה מה שרואה עולה לאן עולה. זהו, לא דיבר. אז כמה טוב שאנחנו יודעים שדברי תורה עניים במקום אחד ועשירים במקום אחר. אז כיף לכם שאתם יושבים, קבלים הכל על מוכן. אז בזוהר נוח סמכי עמוד ב' השלים את מה שהזוהר ויחי רשיות תחסיר. זאת אומרת, תראו אפילו שזה לא מסודר בזוהר לפי סדר הפרשיות. בכלל, כל הזוהר הוא מעורבב ומבולגן. זה לא הסדר שרבי שמעון כתב את זה, זה ודאי לא הסדר שחכמי הזוהר למדו את זה. אחר כך באו המוציאים לאור הראשונים של הזוהר והתחילו לסדר את זה כמו שהם רצו. גם את הראיה מאמנה, זה היה ספר בפני עצמו. ואחר כך הם הלכו וחתכו את הספר הזה ושמו כל מקום, כל פרשת המצוות שלה, והרמק כותב, גרעו יותר מאשר הביאו תועלת. אז צריך לדעת שהזוהר זה הכל מישמש, הכל במיקס אחד גדול, ואתה צריך להיזכר הרבה, והרבה סייעתא דשמיא לחבר מכאן לכאן כדי לראות את התמונה במלואה. אבל לכל מקום, מה שהחסיר הזוהר ויחי, משלים הזוהר נוח. ובזוהר נוח סמכי עמוד ב' מובא שמה לאן נכנסת הנשמה במערת המכפלה ואת מי היא רואה. אומר הזוהר, עד אזי לאו עלמה, לפני שבכלל מגיע למשפט העליון, שזה בעזרת השם אני מקווה שאנחנו נספיק לדבר, כי אנחנו יש לנו עכשיו שרשרת שיעורים על בית דין של מעלה, בית דין הצדק, לא בית המשפט העליון. זה לא בגץ, יש שמה בית המשפט העליון למעלה בשמיים, האמיתי. עד אייזי לאו לאלמה, לפני שהולכת לבית המשפט העליון, פגלה באדם קדמאה. אז כל אחד יראה את אדם הראשון.
יתיב לטרה דגינטה דעדן למחמא כל אינון דנטרי פיקודי דמריון וחדי באו. יושב אדם הראשון בשערי גן עדן, רוצה לראות את כל אותם שבאים עם לבושים יפים מהמצוות שלהם. אז הוא יושב שמה ושמח בהם. וכמה צדיק היה סחרני דאדם, וכמה צדיקים מקיפים את אדם הראשון. אתם תוכלו להבחין, איך אני אדע מי האדם הראשון ומי הצדיקים? כנראה האדם הראשון הוא הכי הרבה זוהר, הוא הכי מהיר, ועליו נאמר נצר 200 מעשה ידי להתפאר, זה ידיו של הקדוש ברוך הוא, זה האדם הראשון, וגם הוא הכי גבוה. הוא הכי גבוה, החור והקדם צרטני ואתה שאתה עליי כפיך, אומרת הגמרא חגיגה י"ב, מלמד שהאדם הראשון 100 עמות היה. ומה שצמצם אותו אחר כך, הוא היה גבוה עד השמיים ואחר כך צמצם אותו, שער בעץ חיים כותב הערים מפורש, שמה שצמצם אותו מביא את זה הרמק. מה שצמצם אותו, הכוונה לא רק הגוף הצטמצם, גם הנשמות שהיו פה פרחו ממנו. ככה כותב גם הבני אהרון בשער הגלגולים, שמה שאנחנו מוצאים שהאדם הראשון הגוף שלו הצטמצם, לא רק הגוף הצטמצם, גם הנשמות נפלו ממנו. חלק מהם הוא הנחיל לקין, חלק לאבל, חלק נפלו לקליפות, ואחר כך אנחנו נלמד, כשאנחנו נגיע לגלגולים, בעזרת השם אחרי השלב של המשפט, נגיע לגלגולים, ואז תראו איזה תורה מסובכת. זה בכלל לבד תורה בפני עצמה, כל ענייני הגלגולים. וכמה צדיקני סרחני, אז גם שצמצם אותו הקדוש ברוך הוא, ודאי הוא גבוה והוא זוהר והוא מהיר, אז הרבה צדיקים מסביב אדם הראשון. אינון דהתמנו מאורך הגיהנם וסטו לגבי ארך הדגן העדן. אלו שבחיים האלה, שהיה צריך לשתוק ושתק, שהיה צריך לקום לתפילה הוא קם, שהיה צריך לשפוט לכף זכות ושפט לכף זכות. כמה אדם צריך להיות עבד השם בכל רמה חיבריו, ורק אז הוא זוכה לזה, כותב הזוהר. ובגין כך יהיו יטיב לטרה דגין תדעדן, אז הוא יושב בשערי גן עדן, וחדי באו בצדיק היה דעת היין, באו אורך דגין תדעדן. זה שמח בהם. אז המתוק מדבש כתב שם, שרק אם הוא ראוי הוא רואה את אדם הראשון. אם הוא לא ראוי, אז הוא לא יראה את אדם הראשון. ואם הוא רשע בו, אל נידע, אוכל נבלות וטריפות להכעיס, למה שיראה את אדם הראשון? ודאי יש בזה איזה מעלה ואיזה זכות לראות את אדם הראשון. אז גם ששורת הסברה מכריעה, כמו שכתב המתוק מדבש, אני הייתי בתימה, איך הוא לא זוכר את הזוהר חדש בסמך אי. זה היה זוהר נוח סמך אי, ובזוהר חדש סמך אי מפורש שלו כדבריו. כי שם כתוב לעדיה שכל אחד יראה את אדם הראשון, לא רק מי שהיה צדיק. וכך כותב הזוהר לעדיה, קד ברנש נפיק מאי, על מה כולהו בין צדיקיה, בין רשעיה, בין חסידים, כולהו עברין באור חדה למיך מהאדם קדמה. כולם יראו את אדם הראשון. או לגינת דעדן, או לגינם. משם שתי שלבים. או נכנס לגן עדן, או מסלקים אותו והוא הולך לגינם. אולי צריך להגיד שמה שאנחנו מוצאים בשתי מקורות, פעם אחת רואים שכולם רואים את אדם הראשון, ופעם לא כולם רואים את אדם הראשון. צריך באמת להגיד שכולם רואים, אבל ביחס למה שהצדיקים רואים, הרשעים נקרא שלא רואים. הבנתם את התורת היחסיות האלה? ככה זה בכל חז"ל, ככה זה בכתבי הארי בשפע אנחנו מוצאים את זה. מי שלומד זוהר טוב, אבל לא סתם גריסה באלמה, אפילו לא מתוק מדבש, אלא לומד טוב בעיון, יכול למצוא עשרות מקורות שהזוהר לכאורה סותר את עצמו. ובאמת כאן הוא מדבר על העשייה וכאן על האצילות, כאן הוא מדבר לפני השבירה וכאן אחרי השבירה, כאן הוא מדבר בבחינה אחרת של הספירות, כאן הוא מדבר בבחינה אחת של הספירות. הכל משתנה וכל הזמן דינמי, וצריך באמת לשים לב ולדקדק דקדוקים רבים כדי להבין את וליישב את הכל. אבל זה תורת היחסויות שאנחנו מוצאים הרבה פעמים בתורת המקובלים. איך יכול להיות שפעם אחת כתוב שלא רואה, ופעם אחת כתוב שרק הצדיקים רואים, ופעם אחת כתוב שכולם רואים? אז צריך להגיד כולם רואים, אבל מה שכתוב שרק הצדיקים רואים ביחס למה שהרשעים רואים, זה נקרא ראייה. מה שהרשעים רואים זה מחזה דק. נראה לי שהבנתם מה התכוונתי, זה לא כל כך מסובך. בקיצור, בזוהר בראשית דף נון זין מובא שמה על דיאלוג דו שיח שיש בין האדם הנפטר לאדם הראשון. ואז הוא בא אליו ואומר לו, תחזה להסתלק ברנש מעל מעל דה חמילה לאדם קדמה ושאי לאלמן דאז אל באי אלמה ואלמה נפיק. שואל אותו אדם הראשון, על מה אתה מת? כשאתה יצאת מהגוף ספרו לך כמה קריטויות, כמה עבירות, כמה לאווים, כמה חטאות. מה אתה מת? על מה הלכת? אז האדם במקום להגיד, עשיתי אבון, חטאתי להשם, לא שזה יעזור לו כבר. מה הוא אומר? וי, דבגינך נפקנה מאי אלמה. הוא בא לאדם הראשון ואומר לו, אתה השם. שאם לא אתה אכלת מעץ הדעת, אני לא הייתי צריך למות שהבאת מיטה על כולם.
ואי הוא עטיב לב, האדם הראשון משיב לו, ברי, בן שלי, אנא אעביר את הפיקודה חדה והתענשת כולי. אני עברתי על מצווה אחת, אמר לי, אל תאכל ואכלת. חזה כמה דה פיקודה דה מרח עברת, בוא תראה כמה אבונות אתה עשית. ואז אם הוא זוכה, רואה גם את האבות הקדושים. זה זכות, מעלה, האבות הקדושים נמצאים שם למטה, עם הסיפור הידוע, עם רבי אברהם בן אזולאי, רבי אברהם אזולאי, שירד למטה עם החרב של הסולטן, כולכם מכירים את הסיפור. ואז הוא ראה את האבות הקדושים לומדים תורה, אחד עם השני, כמו בחיי חיותם. כמו שכתוב בפתח אליהו, שהם לא, הם נקראים דמיכין דחברון, יש שני חברון, הם לא עכשיו ישנים, הם לא ערים. לא המתים. בזוהר לך לך פי א' כתוב שם נשמתה כד נפקת בעיה אלמה, כד נשמתה נפקת מהיה אלמה, אלית ממערת הדקפלטה, פגעת באדם קדמה ואהבות הקדושים. אז אם הוא זוכה הוא רואה גם את אהבות הקדושים. בכל מקרה, מה שאני הייתי בתאים הגדולה זה סתירה לכאורה ובאמת סתירה קשה, כי משמע מכל המקורות בזוהר שהגן עדן איפה הפתח שלו? מערת המכפלה הכי פשוט, אבל לא ככה מוגבל בשוחר טוב. מזמור צדיק ב' פרק ו' כתוב שמה, גורש אדם הראשון ויצא מגן עדן וישב לו בהר המוריה, ששערי גן עדן סמוכים להר המוריה. אז זה שתי מקורות חזל סותרים. הזוהר כותב שזה בגן עדן שערי גן עדן, במערת המכפלה. לעומת זאת כותב המדרש שזה בהר הבית. איך יכול להיות? איך ניישב? אה? זה שער לאשכנזים, זה שער לספרדים? איפה אשכנזים? בהר הבית או במערת המכפלה? הר הבית. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני חשבתי, אולי בגלל שהאדם הראשון היה כל כך גבוה, אז כשהוא היה שוכב, הראש שלו היה במערת המכפלה, והרגליים היו בהר הבית, או להפך. אז סוף סוף, מערת המכפלה, יש לה פה פתח, ואולי גם פה פתח. צריך עיון. באמת לא יודע ליישב את זה כל כך, אבל צריך עיון. אם יהיה לכם יישובים, איך יכול להיות שמצאינו שתי מקורות סותרים, יישובים קצת יותר מקוריים, זה פתח לשכנזים ופתח לספרדים. כן, צריך משהו קצת יותר אותנטי. אבל יש שאלות ותשובות עשה לך רב. שוט עשה לך רב, כתב את זה רבי חיים דוד הלוי. הוא למד בישיבת פורת יוסף, הוא היה לומד, הוא היה בדיוק במחזור של חכם עובדיה והרב בן ציון אבא שאול. מעניין שהוא לא התפרסם כל כך כמותם, למה? כי כל מי שנשאר בירושלים התפרסם. מי שעזב את ירושלים, זהו, אז גם השם שלו הלך. זאת ירושלים, היא מכאן יוצא חוכמה לכל העולם כולו. והוא עזב את ירושלים, הוא הלך להיות רבה של תל אביב, גם חכם עובדיה עזב את ירושלים לקהיר לשלוש שנים, ואז הוא חזר בחזרה, אבל סוף סוף הוא חזר. היה לרב עובדיה חברות הגדול מאוד, הרב של ברוקלין, הוא היה רב בשערי ציון, ברוך בן חיים, והוא היה שם, והוא היה חכם גדול, והרב עובדיה היה חולק לו כבוד עצום, הוא והרב ציון לוי מפנמה. אחד שלחו לפנמה, אחד שלחו לברוקלין, ואת חכם עובדיה שלחו לקהיר. חכם עובדיה ליבו תמיד היה על שכונת הבוחרים בירושלים, תמיד הוא כאן הוא צמח, כאן הוא גדל, מכאן הוא ינק, וכאן הייתה הממלכה שלו, וכולם אהבו וכיבדו אותו, ולכן הוא לא יכל להישאר בקהיר, וחזר חזרה לשכון כבוד בארץ ישראל. אחר כך הלך להיות רבה של תל אביב, ואחרי זה, בשנת 1973, סיים את הכהונה שלו להיות רבה של תל אביב, הוא הפך להיות הראשון לציון ב-73, והרב חיים דוד הלוי הפך להיות רבה של תל אביב. אז הוא זכה. יש לו ספר, שוט עשה לך רב. ספר הרבה פעמים תשובות קצרות, מעניינות מאוד, בנושאים מאוד מקוריים, והוא כותב שם בחלק בית סימן ב' שמה שאנחנו מוצאים הרבה אנשים שמתו מוות קליני, ומספרים שנכנסו לתוך מערה חשוכה, ובסוף יש שם אור, ומרגישים מפופים באהבה ודבקות, ואחר כך הם מתעוררים, הוא כותב שכנראה לפי המקורות צריך לומר שזה מערת המכפלה, אותה מערה שהם נכנסו. ולכן אתה רואה שם שהם מרגישים כל כך טוב, למה? כי זה הפתח לגן עדן, ואותו אור, זה כנראה היה האור המבעיק של אדם הראשון. אז אני אומר, השערה מעניינת, רק שצריך עיון אם גם גויים נכנסים למערת המכפלה. אולי השלושה ימים הראשונים של חושך ואפלה ומלאכי חבלה גויים גם תופסים בזה, אבל מערת המכפלה נכנסים שם גם גויים? אין לי מושג, לא הייתי, אני גם לא מצאתי מקורות, ועוד הפעם, להמציא לא ממציאים. אם יש מקור אומרים, אם אין אז אומרים לא יודעים. אז אני לא יודע איך זה עובד, ככה הוא כותב.
עד כאן החלק הזה של השיעור, ובאמת שהיה לי עוד הרבה מה לפלפל, ומעכשיו אנחנו רוצים לעזוב כבר את העניין של המיטה והתהליך של המוות, ועכשיו אנחנו עוברים את שערי משפט להיפתח. ועכשיו אנחנו עוברים למשפט העליון, רבותיי, ומה שהולך לקרות לבן אדם בבדין של מעלה. אז אחרי ההספד המר והנמער שעשו עליו, שהנשמה שומעת ודיברנו, אחרי שהנשמה מנשקת את כל האיברים לגוף ועוזבת אותם, וגם בזה דיברנו, וכל החילוקים שיש בכל הסוגי המיטות, ואחרי כל השבעה דינים שחולפים עליו, ושלושה ימי החושך והפגישה עם אדם הראשון, ואם זכה גם עם האבות הקדושים, עכשיו מגיעים שתי מלאכים ותופסים את הנשמה. אני לא יודע מאיפה הם תופסים אותה. אם הכוונה מאחרי שלושה ימי החושך תופסים אותה, או מהפגישה עם אדם הראשון תופסים אותה, או הזוהר כותב לאדיה ונשארת שמה עם אדם הראשון, אז צריך להבין כמה זמן היא נשארת, אולי דקה, אולי דקותיים, אולי באמת אין לזה גדר של זמן. העולם הזה יש בו זמן, עולם אחרי המיטה אין זמן, אז אני לא יודע כמה, אולי כל אחד לפי הזכות שלה נשארת עם אדם הראשון, אולי צריך לחלק בין המדרגות של איזה בן אדם נשאר עם אדם הראשון, איזה נשמה נשארת, אבל אני מביא לכם דברים כהווייתם, מצינו שיש שלושה ימים, מצינו שיש פגישה עם אדם הראשון, פגישה עם האבות הקדושים ושהייה בגן עדן. כמה זמן כל אחד מהם לוקח? לא יודע. אני לא יכול להמציא מה שלא מצינו. בכל מקרה, שתי מלאכים כותב הזוהר, זוהר בלה קפ"א עמוד ב'. אחרי הפטירה ואחרי כל התהליך שהזכרנו, באים שתי מלאכים ותופסים אותו. הרמק כותב אל היצר הטוב ויצר הרע שמלווים את האדם. והם תופסים אותו ומעלים אותו להיכל המשפט. ושם הדלתות נפתחות, והלב שלו יחסיר פעימה, לב בקבר, יחסיר פעימה. ועכשיו, יאללה, כך כותב הזוהר קפ"א עמוד ב', האורוך הדברנש סלקה על ידי תרי ממנן, הרוח של האדם עולה על ידי שתי ממונים, כיוון דעיל, קריב לגבי חד עמודה דשלעובותה דמלטה דקיימה תמן, מלאטה. עכשיו, איך הוא נראה למעלה בשמיים? אז הזוהר מבאר פה דבר שאין לי השגה, אבל אני מסביר לכם דברים כהווייתן. אז מבאר הזוהר שאיכשהו נכנס בדלתות של הבית דין העליון, יש שם עמוד אש. עכשיו, תשאלו למה עמוד אש? כשהוא יצא מהגוף, הוא לא יצא בדיוק כאן הדמות שלו, הוא יצא כמו חתיכת אור. אז עכשיו, אם הוא מהיר, אז המלאכי חבלה שרוצים לאכול אותו מסתלקים. אם הוא חשוך, יכולים עליו. עכשיו, כשהוא נכנס, הוא עובר דרך העמוד אש הזה, אז הזוהר כותב שאז נושב בעמוד אש, כנראה שזה זה כמו צינור אש, וכשאתה נכנס לבפנים, יש איזה רוח בתוך הצינור, ככה משהו מרוח הדברים, יש איזה רוח בתוך הצינור, ואז אתה מתחיל להתגלף עוד פעם בדמות שהיית בעולם הזה. וכשאתה עומד בדין, אתה עומד בדין בדיוקן שאתה נראה בו בעולם הזה. גבוה, נמוך, גוץ, שמן, רזה, ככה בדיוק אתה נתפסת לנצח נצחים, רבותיי. אז ככה כותב הזוהר, נקריא לכם את זה ותראו את הדברים בפנים. האורוך דברנש סלקה על ידי תרי ממנן, עולה על ידי שתי ממונים. כיוון דעיל, קריב לגבי חד עמודה דשלהובה דמלהטה דקיימי תמן, ואגלים ברוחה דאווירה דנשיב באו עמודה. הוא מתגלם את הדיוקן שלו באותו רוח שנושב בעמוד האש. זה גם שיהיה לכם ברור, שאתם תגיעו לגן עדן, תזכרו בי, שיהיה לכם ברור, תדעו, כשאתם נכנסים לגן עדן, יש רוח של גן עדן שפתאום אתם מתגלמים. עד עכשיו לא ראיתם את עצמכם, ופתאום הרוח תנשב עליכם, ופתאום אתם רואים לאט לאט חלקים, ואז מתגלמים. ככה זה עובד. מעניין הולך להיות. אורחוי דאו מטיבתא דרכיה, עכשיו מבאר הזוהר, שהדרך של המטיבתא דרכיה, של הרקיע העליון של הישיבה של מעלה, קדעי לדיינה, כשמעלים איזה נשמה על הבית דין, קרוז הנפיק ואחריז. אז קרוז יוצא, טו-טו-טו-טו, באים לדון את סמי חתוקה, מספר זהות 53729. כולם להתכנס. ואז כל הצדיקים עוזבים את הגן עדן והישיבות שלהם, ובאים לשבת סנדרין. כולם פרצוף עכשיו, כולם תקיפים, עכשיו מסתכלים עליו. כל בני מטיב תעלו לאידרת תמירה. כל בני הישיבה נכנסו לחדר הנסתר.
למה נסתר? הדין הזה נסתר. הדין של העתיד לבוא יום, הדין הגדול, תכף אני אסביר לכם, זה לפני כולם ידונו אותו. נו, ושם הלשכת הגזית בבדין של מעלה, הוא מושב הבדין העליון, ובדין המתקנשי הוא דינה יתי וספרין פתיחו. ועכשיו הדין יושב, הספרים נפתחים. והספרים נפתחים, ואז מה יהיה, מה הם נפתחים? ואז ידונו אותו על כל המעשים, על הדיבורים, על המחשבות, על הראיות, על השמיעות, על הרמיזות, בין שחטא בשוגג, בין באונס, בין קרוב, שוגג קרוב למזיד. גם את זה דנים אותו שם. על חטא שחייב עליהם מכת מרדות, על חטא שחייב עליהם מלכות ארבעים, על חטא שחייב עליהם מיטה בידי שמיים, על כרת ערירי, על ארבעה מיטות בדין, סקילה, שרפה, הרג וחנק, על מצוות עשה ועל מצוות לא תעשה, בין שיש בהם קום ועשה, בין שאין קום ועשה, על הכלל ועל הפרט, על הנסתרות ועל הנגלות, על הראשונות ועל האחרונות, על הנשכחות ועל אלה שהוא זוכר אותם. הכל בא בדין והכל עולה למוזניים של הבית דין העליון שם בשמיים. כי אין שכחה לפני כיסא כבודיך. תכף אני אדבר על עניין השכחה. הרגע המבעיל הזה שהוא נכנס והוא יוצא מעמוד האש, כולו מגולם, אם הוא זכה, יכול להיות גם, יש שם שאלה, ראיתי לא ראיתי את זה בזוהר, אבל ראיתי את זה אצל רבי יהודה פתיה, שאם זאת אישה מכסים לה את המקום הטורף, אגם שהיא כבר רוח וכולם צדיקים וקדושים, לא ראוי, מה היא תבוא עם הארמני אקסקלוסיב שלה, עם מה היא תעמוד לאדם? עם ג'אן פול גוטייה, עם הג'ינסים, ליווייס, עם מה היא תעמוד? היא לא עומדת שם, אז היא דמות חס ושלום בלי בגדים. אז אם והיה והיא אישה, אז מכסים לה עם בגד רוחני את המקומות המכוערים. ככה הוא כותב רבי יהודה פתיה. עכשיו, הרגע הזה המבעיל שהוא עומד, וכל הבתי דין הדיינים מתלבשים שם, ואין ספק שמי שהיה ראשון לציון מקבל גם את הבגד שלו שם. זה אין לי ספק. אתה חושב חכם עובד יחולצה לבנה? לא. יהיה את הבגד שם, כנראה זה יהיה מהיר וזוהר, וכל חכם לפי התקופה שלו יישב עם הבגדים. Most likely, וזה אנחנו נדבר על זה בשיעורים הבאים, כשאנחנו נדבר על הדיינים, איזה דיינים שמים לו, ואיך בוחרים את הדיינים שלו, ומהעדים, ומהמשפט, יש לנו הרבה על מה לדבר. אבל most likely, שהדיינים שיבחרו לו שם, יהיו דיינים של, היו בדור שלו. למה אתה חושב יבואו, עכשיו הביאו את הבן ישחי שידון אותך? למה שידון אותך הבן ישחי? למה אתה בדור שלו? יבואו יגידו, הוא גנב ויירלס מהשכן. שועד הוויירלס, מלאך הבלה? לא שמענו עליו. מה, הוא לא יודע מה זה ויירלס? מה? וגם לטובתך גם, שידון אותך מישהו מהדור שלך. למה? הוא יודע את היצר הרע, הוא יודע את רוח התקופה, הוא יודע איזה חילולי השם יש פה מהרבנים על ימין ועל שמאל, הוא יודע איזה מוכין דקטנות, איזה, מה הולך ברחוב החרדי. הבן ישך, אם הוא דן אותך, הוא דן אותך לפי ההבנות שלו, של תקופת תקופת הבן איש חי, אבל לכן ראוי. האמת שזה ניתן לסתירה מכמה עדויות ששמעתי. כי אני שמעתי עדויות שעלו למעלה לשמיים וראו את הבן איש חי. מאוד מאוד אפשר ליישב את זה, שבגלל זה הם חזרו לעולם הזה. אבל זה לא המשפט הסופי. במשפט הסופי באמת ידונו אותם אנשים מהדור שלהם. אבל אם רצו ככה לעשות כבוד לבן איש חי, אז יהיה אפשר גם את הבן איש חי להביא לשם, אבל לא במשפט הסופי, כי מחזירים אותו. אז רוצה הקדוש ברוך הוא בכבוד הצדיקים. אני שמעתי גם מאיזה מישהו שנפטר, שראה את הרב יורם אברג'יל בבדין של מעלה עוד כשהוא היה חי. עוד כשהוא היה חי. זה גם יכול להיות מציאות, לא בגלל שהרב יורם עלה למעלה לשמיים, זה אולי, לא יודע, לא מכיר דברים כאלה, עוד לא הגעתי לשם. אבל יותר נראה ששמו שם דמות כדי לעשות כבוד לרב למטה. זאת אומרת, לפעמים השם רוצה להלל ולשבח ולפאר ולרומם את הצדיקים האמיתיים, אז הוא שם שם את הדמויות של הצדיקים האמיתיים. אני מכיר סיפור אמיתי של איזה בחורה, סיפר לי הרב שלי, שזה בחורה בבני ברק, הייתה אימא לשמונה ילדים, והייתה צריכה לעבור איזה ניתוח מאוד מסובך, והיא באה לגאון הרב שח, וביקשה ממנו ברכה, ואמרה לו, אני מפחדת, אם אני הולכת, אף אחד לא מטפל בשמונה ילדים שלי. אז הוא אמר לה, אל תדאגי, אני ערב לך, שאת תעברי בשלום, תקומי ממיטת חולייך, ואת תהיי בסדר. אז היא הלכה לניתוח הזה, ומתה על השולחן ניתוחים. אחרי שהכניסו אותה למקרר, פתאום שומעים דפיקות מהמקרר. התעוררה, עמדה לחיים. וסיפרה
שכבר גזרו עליה, הייתה במשפט, בבית דין העליון, וגזרו עליה מוות, ופתאום נכנס לבית דין העליון הגאון הרב שח, ואמר, אני הייתי ערב לה שהיא תהיה חיה, ולכן אני מבקש אתכם בדין של מעלה, שתחזירו את הנשמה שלה, שתגדל את הילדים שלה, והחזירו אותה לחיות. אז זה, אני מסופק, האם הרב שח באמת עשה את זה ביודעין? זאת אומרת, הוא עשה עליית נשמה והוא התערב, או שמה זה היה איזה מלאך או איזה ישות בדמות הגאון הרב שח, כדי לפאר ולרומם את הרב שח, כי באמת הוא היה אדם קדוש מאוד, קדוש מאוד. כי אני ראיתי את הדרשה שהוא נתן על, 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 על זה שהוא פתח את המפלגה שלו, ואת כל מה שהוא ראה, כל הצער שהיה לו, כל מה שהיה לו צער עם כל מה שהולך במדינה, ממש התחלתי לבכות. הוא מתחיל לבכות בדרשה. רבוי סי, אתם יודעים שאני זקן, ואין לי לא צריך כבוד, אני לא צריך את הכסף. והוא תחיל לבכות שמר, כמה ילדים לא אומרים קריאת שמה, וכמה צער יש לה הקדוש ברוך הוא בגלות. איזה עירת שמה, אם אתה רק שומע את הדרשה הזאת, אתה בוכה. הרב עובדיה לא פתח את ש"ס עד שלא ביקש ממנו ברכה, כי הוא ידע שהוא לא יכול בלעדיו. אי אפשר היה להרים אצבע בלי הרב שח שהוא היה חי. אי אפשר. הרב, פעם היינו בישיבה אצלנו, הגענו לישיבה באשרי האיש בבית וגן, וכשהגעתי לשם, הייתה שם איזה בחורה באה לשבת להתחזק, והיא לא סיפרה מה המעשיה, והיא תערכה אצל משפחה אחת. ככה אצל הרב בן פורט לא אוכלים בשבת בישיבה, הולכים למשפחות בבית וגן שמערכות, כדי שהבחורי ישיבה בעלי תשובה יראו מה זה משפחה חרדית ואיך מקיימים בית חרדי. לפעמים חבל שהלכו לראות איך בית חרדי, אבל לא משנה, נו, לא משנה. בכל מקרה, אז הלכו לראות, ואז אתה נכנס, למרות שהוא מאוד מדקדק, שזה באמת יהיו משפחות טובות, הוא לא שולח לכל מקום, אבל לפעמים יש דברים שהשתיקה יפה. אז אתה הולך לראות שמה, דברים, ומראות נגעים לפעמים גם כן, אז היא הלכה והייתה שם הבחורה הזאת, היא הגיעה לשבת להתחזק, אז ברור שזה ישיבה לגברים, אבל יש עזרת נשים ויש גם סקשן לנשים שם, שמטפלים בהם גם. אז היא הלכה ותוך כדי הסעודה, אכלה, שתתה והכל, ואז החליטו לסיים, להעביר את כל הכלים המלוכלכים למטבח ולעשות שוק ענקי, להביא את המתוקים. אז הלכה היא ומפנה את הצלחות המתונפות, הגיעה למטבח, פתאום שמעו צעקה, בום, ונפלה. איך שהיא נפלה, הרימו לה את הרגליים, זלפו עליה מים, התעלפה. אחרי זה קצת חייתה רוחה, שאלו אותה, מה קרה לך? מה צעקת? ראית שד? אמרה, ראיתי משהו אחר. אמרו לה, מה ראית? אמרה, מי זה? הצביעה על תמונה של רבנו יוסף חיים שהיה במטבח. אמרו לו, זה הבן איש חי. אמרה להם, אני אגיד לכם למה באתי לישיבה, כי לפני חודש עברתי מוות קליני. והגעתי לשמיים וראיתי אותו. לא הכירה אותו. חילונית. אמרה, ראיתי אותו. והוא גזר לבדין של מעלה שיורידו אותי ויתנו לי second chance, הסתמנות שנייה. ולא ידעתי מי זה, עד עכשיו פעם ראשונה אני רואה אותו, ראיתי אותו בשמיים. מבעיל. אז לכאורה זה סותר את התזה שאמרנו, אתם רואים שבן איש חי, כן, בן איש חי, אז אולי זה לא אמיתה, זה לא אמיתה, זה לא המשפט הגדול, ואולי לא, אולי לא, אולי באמת, הבן איש חי ידון אותך. אני רק מסברת הלב אומר, אני לא ראיתי דברים כתובים מפורשים, מסברת הלב, לפי הזוהר, וזה כן מפורש, הזוהר כותב שלפעמים יש דיינים קפדנים, ולפעמים דיינים רחמנים. איזה דיין ימנו לך? יש דיינים מידת הדין. מה זה? זה הקנאים הספרדים של ירושלים פעם. קנאי היה. הם מדברים בתפילה גוער, זועק. זה היו מהלכים פה ברחובות של שכונת הבוחרים. קדושי עליון, אם הייתם יודעים מי היה מהלכים פה ברחובות, אנשים שרוח השם דיבר בם ומילתו על לשונם. קדושים מבעילים היו מהלכים פה. והם היו קנאים מאוד, מאוד מאוד, מאוד תקיפים. יכול להיות אחד כזה יישב עליך, הוא יעלי כי... ויכול להיות יישב עליך אחד, דיין, רחמן, אדם עדין כמו הרב מרדכי אליהו, עליו השלום, כולו חסד, אפילו לא הסכים בכלל שעשו לו את הגלימה שלו מזהב. אמר, זהב זה דינים, זהב עשו לעגל. אני רוצה שעשו את זה מכסף, כי כסף זה חסד. ככה לפי הקבלה גם מקדשים בטבעת כסף. כסף זה רמז לחסדים, רמז לשכינה. הוא זכה
והוא והרחיב רבי נעים ורב כדורי היו לומדים שלושתם ביחד קבלה, והיו עדים מספרים שגם הרב נעים אליהו וגם הרב מרדכי היו מגיעים לשכונת הבוחרים בלילות ונכנסים לנחלת יצחק, שמים לומדים עם הרב כדורי. והרב כדורי לא רצה אף אחד שיהיה איתו בפטירה, רק הרב מרדכי אליהו, והוא נתן לו את היד וקראו ביחד קריאת שמע, והחזיק לו את היד, הרב כדורי החזיק לו את היד חזק, ואמר, אתה תן לי את היד, לפני שהוא נפטר, הוא לא יכל לדבר, הוא הזיז את היד, והוא הבין שהוא רוצה את היד של הרב מרדכי אליהו. החזיק לו את היד, קראו קריאת שמע, ונפטר הרב כדורי, והיד שלו בתוך היד של הרב מרדכי אליהו. ככה היה, מבעיל, ופקד אותו לפני שנפטר, איך יעשו את הטהרה של הגופה, ומי ייקח אותו, ואיך ייקחו אותו, והיה נפשו קשורה בנפשו. ממש, היה הרב מרדכי אליהו, אבדה גדולה מאוד איבדנו. מי שהיה מקורב אליו, זכה באמת להיות מקורב לאחד הקדושים של הדור האחרון. בכל מקרה, יכול להיות באמת שידונו אותך עם דיין קפדן. עכשיו מה, אבל זה לא עולם האמת? עולם האמת. אבל יש לפעמים דיין שהוא מידת הדין, מה שמגיע לך תקבל. ויש אחד שהוא מעליש, מעביר. יש רבנים שמעביר, פעם הרב כדורי נסע זיירה. עכשיו, הרב דרזי היה איתו באוטו. אז כשהם נסעו, הנהג קצת הפריז על המהירות. היו זריזים מקדימים למצוות, יותר מדי. אז תפס אותם שוטר. תפס אותו שוטר חילוני. מסתכל עליו, אומר לו, אתה יודע על כמה נסעת? נסעת פה על מהירות מופרזת. אומר לו, הרב, זה הסוסיתה. היא דהרה. זה לא אשמתי. אומר, סוסיתה, לא סוסיתה. בוא, עכשיו אני נותן לך 50 לירות קנס. אומר לו, מה, אבל זה חתיכת סכום, אתה יודע מה זה 50 לירות? אז הרב דרזי יצא מהאוטו, אמר לשוטר, אדוני השוטר, יש פה חכם באוטו, רב כדורי, ייתן לך ברכה, אתה תראה מה זה, איזה הצלחה. בשביל 50 לירות לא שווה לך לקבל ברכה מהרב כדורי. אומר, אני לא מכיר שום כדורי. אני נותן קנס. אמר לו, אבל תקבל ברכה, הרב, אתה תברך אותו. אומר לו, אני מברך אותו, תן לנו ללכת לזיירה כבר, שילך לזה בעינם. נו כבר, שעזוב אותנו. נו, ולא רצה לוותר השוטר. לא ויתר, אמר אני כותב כנס, לקח הוציא את העת שלו, בא לכתוב כנס, העת לא כותב. הסתכל, אמר זה עת ראשונה, החלפתי אותה היום בבוקר, איך יכול להיות דבר כזה? הלך לאוטו, היה לו במגירה של הכפפות קוראים לזה, אף אחד לא שם שם כפפות, אבל העיקר זה נקרא. במגירה של הכפפות, עוד חבילה שלמה של העתים. עת אחרי עת לא עובד, עת אחרי עת לא עובד. הסתכל הרב דרזי צוחק, רב כדורי מסתכל צוחק עליו, אומר לו, תראה, זה גם כצוציק עכשיו בא עלינו, הלק, יבוא יכתוב לנו, זה לא חבל 50 שקל נשים בנחלת יצחק בישיבה, זה רוצה, נביא את זה למדינה, לבן גוריון, למי נביא את זה? הוא אומר לו, מעולם לא קרה לי, אמר לו, אולי תוותר, אומר לו, תסרו כבר, אומר לו, לא אמרנו לך שמההתחלה אתה תוותר, אז היה עדיף, היית מוותר, היית גם קבל ברכה. אמר לו, טוב, עכשיו אולי אפשר ברכה בכל זאת? אמר לו, ברוך תהיה. אז נהיה הברכה זכה. בכל מקרה, כנראה שיש מידת הדין ויש מידת החסד. מישהו זכה בעולם הזה והיה חסדים, אז כנראה מביאים לו אחד שיכול להקל. וזה מדהים, אני לא האמנתי שאני קראתי את זה בזוהר חדש. הכל אנחנו נביא בשיעורים הבאים ממקורות, וגם הכל כשהספר יצא בעזרת השם תוכלו לראות הרבה יותר עושר ומקורות ודקדוקים. ושם אני דיברתי על זה. אם אדם היה רחמן ומעביר בעולם הזה, יביאו לו דיין גם כן רחמן, לא שיהיה שמה יוותרו לו, אבל יקלו מעליו, במקום 800 מעלות, 750, לא עכשיו ידקדקו איתו כל כך יקפידו עליו, אבל אם הוא היה קפדן, כל הקפדה קפדה בעדה, מי שהוא קפדן יהיו קפדנים איתו גם בשמיים, לכן צריך אדם להיות מאוד מאוד רחמן, מעביר על מידותיו, לא אחד שהוא מקפיד, לא אחד שהוא חס ושלום עושה מידת הדין, ישתדל מאוד להעביר על המידות שלו. על כל פנים, רבי משה חיים לוצאטו עליו השלום מדבר על הרגע הזה שמכניסים אותו לבית דין העליון. הוא מדבר על זה במסילת ישרים. אני זוכר כשהייתי לומד את זה בישיבה, עד היום זה חרוט לי המילים של הלוצאטו שם על המסילת ישרים. רבי משה חיים לוצאטו, מעניין שהוא לא כל כך התפרסם וחבל, הוא חי לפני 300 שנה בפדובה שבאיטליה, והיה איש אשכולות מבעיל על הרעיון, מבעיל על הרעיון. הוא היה פייטן ופרשן וחרזן, בעל מוסר ובעל מחשבה, ויותר מהכל היה מקובל מבעיל. היו לו מגידים שהיו מדברים איתו מהשמיים ומגלים לו סודות התורה. כל הספרים הראשונים שלו כתובים בארמית, והוא מעיד לפני מערי בסן. מערי בסן זה היה הרב שלו, שהיה ליבו מבעית בים התלמוד.
תלמוד. מערי בסן היה מבעיל. התלמיד של מערי בסן, רבי ישעיה בסן, היה רבי משה מלוצאטו. והוא כותב איגרות, יש לו איגרות, יש היום את הספר הזה, איגרות הרמח"ל, עוד מעט זה יום הפטירה שלו. והרמח"ל, יש לו איגרות, בעמוד למד א', הוא כותב למערי בסן, שמה ששלחתי לך דברים מבעילים שכל כך נבעטת, זה אפילו לא טיפה בים ממה שאמר לי המלאך. ככה הוא כותב, ויש לי ספר על התורה, ככה הוא כותב, וספר על המרכבה, ופירוש מבית, והכל קיבלתי מהמלאך המגיד. ואתם תראו שמלאך המגידים מדברים בלשון ארמית. ואיפה הראיה? מרן רבי יוסף קארו, הוא כותב את הספר מגיד מישרים בארמית. ואני הבאתי גם בשוט שלי, גם בחלק א', בסימן י"ט ביורי דעה, שמלאכים מדברים בלשון ארמית גם. היי, אבל מצינו שלא מבינים ארמית, יש מלאכים ויש מלאכים, והיה מבין בלשון ארמית, ורוב הספרים ראשונים של הרמח"ל כולם בלשון ארמית, כי הוא מה שהמלאך אמר לו הוא עמד וכתב, כל בלשון ארמית. ולכן הוא כותב לו שם גם על גילול אליהו שהיה לו, מה מביא למה שהיה רבי משה חיים לוצאטו, הוא מביא את הרשימה של החידושים שאמר לו המגיד, ואיך הוא חותם את הרשימה, כל אלה החידושים מלבד מה שמגלים לי בשבתות וימים טובים מהשמיים. ככה הוא מספר, והוא התקדש מאוד ומשך עליו הרבה צעירים שרצו להיות עבדי השם, והוא דיבר איתם על הפרישות ועל הצניעות והתבודדות והכנעה ושבירת הלב ושבירת המידות, עד שרבי משה חגיז היה רבה של ירושלים בעל הלקט, הלכות קטנות, התעצבן. כי שמעו על שמעו בכל העולם כולו, אז רבי משה חגיז פחד שמה יהיה עוד קט שבתאית. יש עוד שבתאים בעולם. אז רדפו אותו, את הרמח"ל, והכריחו אותו שלא יפרסם כתבים בקבלה. ובלית ברירה הוא הבטיח להם שלא יפרסם ספרים בקבלה, ולא בכדי פחדו ממנו. ואני אגיד לכם למה. יש לו ספר נקרא תיקונים חדשים, ובתיקונים חדשים של הרמח"ל זה פלא פלאות. כל הספר, לא מספיק שהוא כתוב בארמית, כולו בסגנון הזוהר. עכשיו, הכי מבעיל, לזוהר יש סטייל, יש סגנון לזוהר. אתה קורא זוהר, אתה יודע, זה זוהר, זה לא מדרש. אתה חזק, את ברניש, נפק, היה על מה, אתה שומע את הניגון, אתה שומע את הסטייל, אתה שומע את המנגינה, אתה רואה שזה זוהר. ואת כל הספר שלו, תיקונים חדשים, הוא כתב בארמית בסגנון הזוהר. כשאני פתחתי את הספר הזה, אמרתי, בוא נה, אני לא מכיר את הזוהר הזה. איך יכול להיות? ואני עובר ועובר, אמרתי, אולי הוציאו עוד משהו שאני לא מכיר, יש עוד איזה זוהר שאני לא מכיר? ובסוף מה מתברר? שהרמח"ל כתב כאילו המשך לזוהר. ואת הכל המגיד הגיד לו, זה לא ממוחו חס ושלום, הכל מהמגידים שהיו לו. לא מגיד אחד, היו לו כמה מלאכים, שהיו מתעייף בה השלישי, שהיו מתעייף בה הרביעי. כמה מגידים. ורבנו הארי כותב בשער רוח הקודש, איך זוכים לעשות מגידים כאלה, והוא כותב שאדם לומד בקדושה וטהרה, יוצא לו הבל מהפה. ההבל שיוצא לו מהפה יוצר מרכבה בעליונים, עד שמלאכים יושבים על זה ויורדים למטה, רוכבים על ההבל הזה, יורדים למטה ומגידים לו תעלומות. ככה הוא כותב, מבעיל. מה שמעניין, שהוא עזב את איטליה בעקבות הרדיפות והלך לאמסטרדם, והוא הגיע לאמסטרדם וכתב את הספר הכי מוכר שלו. מה הספר הכי מוכר? מסילת ישרים. אבל חוץ מהמסילת ישרים, יש לו ספר דעת תבונות על דרכי התלמוד, יש לו ספר דרך השם על הנהגות בדרכי החיים, כלח פתחי חוכמה, זה על סדר ההשתלשלות, דעת תבונה. דעת תבונות, זה על דיאלוג בין הנשמה לשכל. כמה דברים מתוקים יש בספר הזה. משכנה עליון, זה הוא כותב מפורש שזה מהשמיים הספר הזה. וזה המלאך יגיד לו סודות בבית המקדש השלישי. דברים מתוקים יש שם. הספר הכי מרכזי של הרמח"ל מכל הספרים שלו, כמובן זה אדיר במרום. והספר אדיר במרום, ספר קבלה, עד היום לא מצאתי אותו עם פירוש. מי שיודע על משהו, שיגיד לי. לא ראיתי פירוש של אדיר במרום. סך הכל על שלושה עמודים מספר ההידרה. ההידרה ארוך, יש הידרה זוטה, הידרה רבה. הידרה רבה זוהר נוסו, עוד מעט נקרא אותו בשבועות. הידרה זוטה זוהר האזינו. ועל זוהר הנוסו יש לו שלושה עמודים בזוהר. שלושה עמודים, על זה הוא כתב את כל הזוהר, ספר אדיר במרום. כל הספר אדיר במרום על קבלה, על הקדמות בקבלה, דברים מבעילים. כדאי ללמוד את זה. בשנת תקוף ג' אז עלה הרמח"ל לארץ ישראל והתיישב בעכו, ובסך הכל אחרי 4 שנים הוא נפטר שם, ונקבר בטבריה. אז זכותו תעמוד לנו. בכל מקרה, לא יודע, היום דיברנו הרבה סיפורים, לא הספקנו ללמוד מספיק. במסילת ישרים בפרק חף ג' אנחנו מוצאים שמה שכותב הרמח"ל בלשון הזאת, כשיחשוב האדם וידמה בליבו רגע לפני ייכנסו לבית דין הגדול של צבא מעלה.
בעת שיראה עצמו לפני מלך מלכי המלכים, והוא תמה, האדם תמה, הוא מגועל מצד מעשיו, איך יהיה לו פתחון פה להשיב? ודאי שלו רגע אחד יצייר האדם בשכלו האמת הזה ציור אמיתי וחזק, פרוח תפרח ממנו כל הגאווה שלו, ולא תשוב לו לעולם. ככה הוא כותב. אז הרגע הזה של הכניסה לבדין עם העמוד אש הזה, זה דבר מאוד מאוד עושה רושם על, על האדם, ובהחלט הוא צריך להיזהר בזה, להסתכל כל ימיו על יום המיטה. תראו שבוידוי הגדול שאנחנו אומרים ביום הכיפורים, אנחנו אומרים אחד הדברים שלא שמנו יום המיטה למול עינינו. אדם צריך תמיד לזכור את יום המיטה, כל הזמן צריך לדעת, אני זמני פה, שום דבר לא נשאר. עם גדולי העולם, כמו התנאים ודוד המלך, הגרא, כולם נפטרו מהעולם, אז כל שכן אנחנו קטני קטנים. עד כאן החלק הזה, הכניסה. עכשיו עוברים הלאה, לעצם המשפט. עכשיו לפני שנדבר על עצם המשפט, קודם נעשה לכם קצת סדר בראש. יש שלושה משפטים שכל נשמה ונשמה תעבור במהלך מציאותה. אני לא אומר חיותה, כי יש משפטים שהם אחרי המיטה, ויש משפט אחרי התחייה. שלושה משפטים. תתייקו לכם לזיכרון, כי אתם תמצאו הרבה מאוד מאמרים, ולא תדעו איך לסדר את זה בראש. אז אחרי חרישה של הנושא, זה מה שמצאתי, שלושה משפטים עיקריים. המשפט הראשון זה על הגוף, המשפט השני זה על הנפש, המשפט השלישי זה על הגוף ועל הנפש. המשפט הראשון מתרחש כל שנה ושנה בראש השנה. הוא מורכב מחמישה חלקים, כי אז כל באי העולם עוברים לפניו כבני מרון, איש לא נהדר, בין יהודים בין גויים. יום הכיפורים זה רק לעם ישראל, כי ביום הזה יחפר עליכם, יחפר עליכם לפני השם תתארו. הנה פרשת אמור, פרשת שבוע. אז זה יום הכיפורים רק לעם ישראל. ראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, גם הגויים. ואז המשפט הזה מורכב מחמישה חלקים, זה לא משפט ביום אחד. יום, דיברנו על זה באריכות, ראש השנה זה הכתיבה, זמן התיקון זה עשרת ימי תשובה, שתי חותמות, חותם האחד זה הפנימי שנעשה בנעילה, חותם חיצון נמצא בהושענא רבה, ויציאת השליחים עצרת. אלה החמישה שלבים, זה מה יקרה איתו השנה. אם יקנה בית או לא יקנה בית, אם חס ושלום הילדים יחיו או לא, אם יהיה בעל מחלות או בעל יסורים או בעל מכאובים או איזה מתנות ודיווידנטים יקבל, הכל נגזר ביום ראש השנה, כל ענייני הגוף בראש השנה זה משפט ראשון. משפט שני זה לענייני הנפש, וזה קורה מיד אחרי המיטה. המשפט הזה מיד אחרי המוות של האדם באים ודנים אותו על ידי שתי השליחים שלוקחים אותו, ואז הבדין יושבים שם, ותכף נאריך בזה. בוא יחליטו לאן הוא הולך, לגן עדן או לגיהנם, ואם גן עדן וגיהנם, איזה מדור הוא הולך, ואם איזה מדור, כמה יסבול או כמה יתענג באותו מדור. אתה חושב כולם מתענגים אותו דבר או סובלים אותו דבר? דיברנו על זה כבר כמה פעמים. אין מציאות כזה ששתי בני אדם עושים את אותו ערך של אבונות. כל אחד חצוב ממקום אחר, כל אחד בא ממשפחה אחרת, כל אחד יש לו נשמה אחרת. ולכן, כמה תסבול או כמה תתענג? גן עדן, אתם חושבים זה אולם שמחות שכולם באים לבופה? מה חשבת גן עדן? מחלקים שם סושי וכולם על ה... ויבואו האנשים על אנשים וכולם נהנים מאותם מאכלים? לא עובד ככה. מה אוכלים בגן עדן? איך מרגישים בגן עדן? לגמור את כל מערכת המשפט בגיהנם, אני אעבור איתכם על גן עדן. כשאתם תראו מה זה גן עדן ומה זה תענוגים של גן עדן, אתם תחשבו פעמיים אם לעבוד את השם לשכר או לא לשכר. כי אחרי שאתם תבינו, אני לא בטוח שיהיה לכם עומק, אבל כשאנחנו נגיע, אני מקווה שאתם תגיעו לשם ותבינו. וכשאתם תבינו מה זה תענוגים של גן עדן, אני בטוח שחלק מהאנשים התחילו לעבוד בשביל השכר, כי השכר הרבה מאוד. וכשאנחנו נגיע לשם, אתם תראו מה זה. לא חשבתי אף פעם על שכר, כשאני עובד את השם, אף פעם, מי חושב על שכר? אתה עובד, אחרי שאתה שומע מה זה תענוגים של גן עדן, אז אתה חושב פעמיים. אז נכון, עציף לשם שמיים, הכל לשם שמיים, השכר הרבה מאוד, אבל כשנגיע לשם אני אעמיק וארחיב יותר, ואז אתם תראו מה זה גן עדן. אז מי שעובד בשביל השכר, גם תבוא עליו ברכה, העיקר שיעבוד, העיקר שיעבוד. בכל מקרה, בודקים שם ביום המשפט, אחרי שהוא נפטר, איזה גיהנם, איזה מדור, באיזה חדר, באיזה יסורים.
זאת אומרת, יכול להיות שהוא במדור 7, חדר 789, ובחדר 789 הוא בתנור 9, אבל איזה טמפרטורה בתנור. שמה, עכשיו, כשאני אגיע, אחרי שאני אגמור עם המשפט, אני אגיע לגיהנם, ואחרי גיהנם גן עדן, אני אגיע לגיהנם, אני אסביר לכם בדיוק מי מעניש אותו, ואיך מעניש אותו, ואתם תראו שהכל בצדק ובמשפט, לא יקבל צער אחד קטן שלא מגיע לו. הכל. אז זה אנחנו נדבר על זה. חוץ מזה, דנים אותו ביום המשפט עם גן עדן, עם גיהנם, עם גלגול. זה עוד אופציה שיש להם. עכשיו, עם גלגול, אז גם איזה גלגול? בדומם חי צומח ומדבר, כמה זמן הוא יהיה שמה? באיזה מין הוא יתגלגל? כבר דיברנו על זה, יכול להיות שיתגלגל בכלב. עכשיו, כל עוד מתגלגל בכלב עוד חצי נחמה, תאר לך יתגלגל בכלבה? ואם זה כלבה במקום שיש מלא כלבים שמה, שאחד אחרי השני, אחד אחרי השני, יבואו עליה, והוא מרגיש את הכל, והוא בן אדם. לא כתוב אצל נבוכדנצר, והוא במלאכים התקלס, שהיה עושה מעשה סדום, שבת קמ"ט. למה? היה אונס את כל המלאכים, עושה איתם משכב זכור, התגלגל בכלב, ובאותו נשמה שלו, באותו גלגול, התגלגל כבר בכלב, וכל חיות השדה היו רואות בו, כאילו הוא הנקבה שלהם. זאת אומרת, יכול להיות שבן אדם מתגלגל בכלב, והג'ירפה רואה אותו כאילו הג'ירף רואה כאילו זו ג'ירפה, והזברה רואה כאילו זו הנקבה שלו, והאריה רואה כאילו זו הנקבה שלו, והגמל רואה זו הנקבה שלו, וכולם עליו. מה שהוא עשה כן יעשו לו. מעניין מאוד שאותם תאוות נתפסות איתו, וזה מבעיל. אם הוא היה עושה תאבון הידוע של משקף זכור, מה שיש היום באבונות הרבים, זה הפך להיות הסיזן שלהם, העונה. אז אם הוא עושה את האבון הידוע של משקף זכור, כשהוא יתגלגל בכלב, הוא יתעווה רק לכלבים כמותו. ואיני ראתה ולא זר במיימי, שיש שם מלא ברווזים. מיימי מלאה בברווזים, וישר אפשר לדעת ברווז זכר, ברווז נקבה. הם נראים שונים לחלוטין. אני ראיתי ברווזים סחרים הולכים עם ברווזים סחרים. ותלכו לסן פרנסיסקו, שזה בירת האנשים החולים, שם כל העופות משמשים מין שלא במינם. כי האדם מוריד את הטבע, אם הוא יורד, הוא מוריד את הטבע איתו. ואם עולה צדיק, מעלה עולם איתו. ומי אלה? אלה שהם הציפורים והעופות והכלבים שהולכים מין במינם? גלגולים של אותם אלה שהיו במין במינם. אז איך אני אומר דבר כזה? אבל מבואר בשער הגלגולים, בהקדמה כף ב' שהוא מתגלגל בשפן וארנבת, ובשער ת' הוא כותב, בהקדמה ת' הוא כותב, מתגלגל באישה שיכולה להוליד ילדה אחת. שמעת את זה? מי שהולך אצל עם אלה, זה, התגלגל באישה, כי הוא רצה להיות אישה, התגלגל באישה שתלד ילדה אחת ולא תוכל ללדת יותר. ואם תרצה ללדת יותר, הראשונה חייבת למות, הילדה הראשונה, בר מינן. עכשיו אני בטח אתם מעבירים מלא נשים, אני מכיר שיש לה ילדה אחת ולא יכולה יותר להיכנס להיריון, חס ושלום לעשות את זה. יש מציאות שככה קורה, ככה הוא אומר. אז שואל הבני אהרון, איך יכול להיות? אבל אמרת שפן וארנבת, אז איך אתה אומר אישה? אומר קודם מתגלגל בשפן וארנבת, ייגמר הגלגול, יעבור לאישה. למה דווקא שפן וארנבת? הוא כותב שהם נשכבים ושוכבים. משהו מבעיל, גם זה וגם זה. אז איך אני אומר התגלגל בברווז? גם ברווז. או כלב, או ג'ירף, הכל לפי הערך של האבון שהוא עשה. אז זה צריך יותר עיון, זה הרגשת הלב אומרת, ואנחנו מסופקים וסקפטים לגבי הרגשות הלב, אבל ראיות הבאתי לכם. בכל מקרה, איזה גלגול יתגלגל? אז מחליטים, כמה זמן, איפה יתגלגל? יש אחד מתגלגל בחתולה סיאמית, שמטפלים בה וקונים לה... קטי, מה קונים לה? בונזו זה לא לכלבים? יש גם לחתולים? אני לא מבין בזה, ברוך השם, אין לי כלבים וחתולים. יש מעבר לשכונה, שכונה שלמה שלהם. אבל, אמאו אכבר. אבל סוף, סוף חוץ מזה, אנחנו לא מבינים. אז יצא שאם יש לו עכשיו חתול, והיא דואגים לה, חתולה סיאמית, מטפלים בה, אם היא חתולה לבנה, אם היא חתולה בלי עין, אם היא תאבד את הזנב, אם ידרסו אותה, אם היא תהיה מגמגמת, יש חתולות מגמגמות. כל הדברים האלה, הכל נגזר בבית דין של מעלה אחרי המיטה. וכותב הבני אהרון, אם יחליט להתאבד, הוא מתעורר פתאום והוא חתול. תבינו את זה, הוא בגוף של חתול והוא זוכר את הכל. אם היה יכול לדבר, היה אומר לך, אני סמי חתוקה, מספר זהות כך וכך, אשתי כך וכך.
והרבה פעמים אנחנו רואים בשבעה, פתאום בא איזה כלב, מסתובב סביב, הוא כבר התגלגל בכלב. רבנו ארי כותב, וזה בשבחי הערים הובא. מה? שפעם אחת היה איזה אישה זנתה תחת בעלה, והיה כלב שחור מסתובב. ומי הכלב השחור הזה? כל פעם היו סוגרים את הדלת, שהכלב השחור לא ייכנס. רוטוויילר, ענק. מה עושה בצפת? אין לי מושג. שם כולם רגועים, גם הכלבים בשנתי. אבל היה אחד האכזר. ויום אחד, כך כותב בשבחי הארי, יום אחד חדר הכלב מבעד לחלון, וקרע את הפנים של האישה והרג אותה. וכששאלתי, כותב המרחו את רבי, רבי אמר לי שהיא זנתה עם פלוני, ופלוני נפטר והתגלגל בכלב ובא להיפרע ממנה. אז עכשיו גם יגזרו עליו איזה כלב יהיה. כלב בן כלב. יהיה. וכמה? ואיזה מין? ואם יחליט להתאבד, לא רוצה להיות כלב. נמאס לו. או שהוא יתגלגל בג'וק, או בחרק. אז אם הרגו אותו, או שהוא החליט להתאבד, הוא מתגלגל עוד הפעם מיד באחד יותר גרוע. אחד יותר גרוע זה תוספת שלי. זה לא מובן. אבל התגלגל, התגלגל. אז רבותיי, לא להתאבד, חס ושלום. תהיו ילדים טובים, תעשו רצון השם, תעשו תיקונים, הבא להתאר מסעים בידו. טוב, עד כאן המשפט הזה, שהוא משפט אחרי המיטה. משפט שלישי. אז בואו נעשה סיכום עד עכשיו, דיברנו על שתי משפטים, אחד לגוף בראש השנה, אחד לנפש אחרי המיטה, בנפש אחרי המיטה מחליטים אם זה גן עדן או גיהינם או גלגול, זה לא נקרא עולם הבא, זה נקרא זמני, חדר זמני, עד שמגיעים לעולם הבא. עולם הבא, כשנגמור את הפרק של גן עדן וירושלים של מעלה, נהר דינור וקרת וצרור החיים, אז נעבור למרכבה הבאה, וזה נקרא מרכבה חדשה, ובמרכבה החדשה כתבתי שמה מחלוקת תאומית בין הראשונים מה זה עולם הבא. אז הייתי בטוח שאני אתנקז רק בזוהר, ובסוף מתברר שכולם דיברו בזה, ויש מחלוקת אם עולם הבא זה עם הגוף או בלי הגוף, האם התחייה זה חלק מהעולם הבא, כמו שכותב הרמב"ן, הרמב"ם חולק ואומר, לא יכול להיות שעולם הבא זה עם הגוף, והגופים יזדקחו. הכוונה שעולם הבא זה הנשמה, ואחרי תחיית המתים ימותו עוד הפעם, מחלוקות מאוד מאוד כבירות יש בזה, ואנחנו נגיע כשנדבר בעולם הבא. גן עדן לשיטת כולם, זה רק חדר המתנה עד שמגיעים לעולם הבא. אז כולם, מה זה גן עדן? זה בינתיים, מה שנקרא מלון סוף שבוע. שמו אותך שמה, עד מתי? עד שיהיה תחיית המתים. וגם תחיית המתים יש הרבה על מה לדבר. בכל מקרה, ביום הדין לעתיד לבוא, יום הדין הגדול, וזה יקרה בתחיית המתים. זה יהיה בעת תחיית המתים יקרה. ואז יעמדו כל באי עולם למשפט, וזה משפט שכולם יראו. זה לא כמו אחרי שהוא נפטר. אחרי שהוא נפטר, הזוהר כתב, אידרס התמאה, חדר עם הדיינים שהם רואים את זה. מה שאתם תראו הרבה פעמים שאומרים, יראו אותו כולם, ומביאים את כולם שיראו, זה אולי יותר טוב בשביל ככה לחזק את העם, אבל לא מצינו לזה כל כך מקור מאמן. יותר מאמן שביום הדין הגדול לעתיד לבוא, רבים משני האדמת עפר, יקיצו, אלה... לחרפון ודראון עולם, אלה חיי העולם הבא. אז כולם קמים בתחיית המתים, גם הרשעים. עכשיו, כשקמים, מתחיל יום הדין הגדול והנורא. זה לא, מה שיש אחרי המשפט, אחרי המיטה, זה פרומו, את בהתחלה, עוד לא גמרנו. היום הדין הגדול והנורא, ששם יהיו נידונים כל באי עולם, בגוף ונפש, יהיה אחרי תחיית המתים. עכשיו, אני לא הבנתי, למה צריך אותו? כבר הוא נידון אחרי שהוא נפטר. מה, לא תקום פעמיים צרה? לא דנים אחרי שדנים? והזוהר כותב מפורש, שזה יום הדין הגדול והנורא, ופה באים כל באי עולם, מהאדם הראשון עד האדם האחרון. את כולם מכנסים, כולם קמים, ומתחילים לראות. התוספות כותבים מפורש, כשאני אגיע ליום הדין הגדול הנורא, אני אצטט לכם את המקורות. התוספות כותבים מפורש, יש אדם שיהיה בגיהינם ויקום בתחיית המתים ויחיה חיי נצח. למה? כי הוא כבר חיפר על כל האבונות שלו בגיהינם וסבל. אז יש לו בזה כפרה על זה שהוא היה בגיהינם. יום הדין הגדול והנורא, הרי כבר דנו אותך אחרי שנפטרת. לא התחדש כלום, לא עשית עוד מצוות. האמת שבגן עדן אפשר לעשות עוד מצוות.
אני מצטער שכל פעם אני אומר, אבל כשאני אגיע לגן עדן אני אדבר על זה. אפשר לעשות מצוות בגן עדן, אפשר להתעלות גם בגן עדן, מגישים אוכל בגן עדן, גם בזה אנחנו נדבר. גם על הסעודה לעתיד לבוא יש באיזה מחלוקות גדולים. בקיצור, יש לי מלא לינקים ואני לא רוצה לפתוח יותר מדי. אבל מה שכן יצא, שסוף סוף אדם עשה עוון. איזה עוון עשה בן אדם? השאיר מקום מתונף שעובד בשבת. או לאבדיל השאיר בית כנסת. או השאיר ספרים אחריו. עכשיו, אחרי שהוא נפטר, שמו אותו בגן עדן 22, סדר קומה 22. המשיכו ללמוד מה הספרים שלו, אנשים למדו, נכנסו לבת הכנסת שלו, המשיכו להתפלל. אז הוא, אחרי שנגמר העולם, עושים ספירת מלאי. אני חושב, דיברתי על זה גם באיזה שיעור. עושים ספירת מלאי. בספירת מלאי צריך עכשיו לדון אותו עוד הפעם. ולפעמים עשה עוון, אז בעוון שהוא עשה, דנים אותו עכשיו עוד הפעם, וזה מה שכתוב. גדול העצה ורב, העליליה, אשר עיניך פקוחות על דרך כל בני האדם, לתת לאיש כדרכיו, וכפרי מעל עליו. המשפט אחרי המוות, לתת לאיש דרכיו. המשפט ביום הדין הגדול כפרי מעל עליו. הפירות שהוא עשה, אין לטוב, אין לרע, הכל מגיע. תארו לכם, הרב שלמה מוסיוף, עליו השלום, איפה כבר הגיע? עם כל התפילות שעשו בבית כנסת שלו, עם כל השיעורי תורה שעשו בבית כנסת שלו. זה לא סתם הוא זכה, רבי שלמה מוסיוף. השכונה הזאת הייתה שכונה של בוחרים, לא סתם נקראת שכונת הבוחרים. היה בית כנסת סופיוף, חבל ירד, זה לא מה שהיה פעם. בית כנסת סופיוף היה, גדולי המקובלים היו מתפללים שם. פה במול היה בורחוף, והיה גם אברהמוף, וזה באו הפרסים. תפארת ירושלים, שהדים. מה זה פרסים שהדים? מה ההבדל בין משהדים ל... אבל זה פרסים. אז זה באמת מקרה פרסי. לא יודע איך הצגתם את האדמה הזו. צריך לבדוק. אבל פה באבן הפינה של ההנחה היה חכם עובדיה, גדולי עולם. גדולי עולם היו באבן. היית בזה? אתה זקן, אתה נראה יותר צעיר. זה היה ככה. בכל מקרה... אז היה משהו אחר. בכל מקרה, זה היום הדין הגדול והנורא. יש עוד הסברים ביום הזה ונגיע לזה. האמת, לא הספקנו אפילו רבע ממה שהכנתי. את זה אולי אני אשלים לכם במוסיוף, את העניין הזה של היום הדין הגדול והנורא לעתיד לבוא. מי שרוצה, עכשיו, רבי חנניה, מי שרוצה את הספרים שלנו.